human. טוב חברים, אז המדריך הבא כאילו לנבא הוא ביקש שאני אעשה על הקלאונפיש, שזה התוכנה בעצם של הקולות לסקייפ. זה סתם, זה לא מעניין כל כך כי הרבה יודעים להתקין את זה, אבל הוא פשוט לא יודע. אז תראו, אתם הולכים לגוגל, אתם רושמים קלאונפיש דאונלוד, ואז יש לכם פה את האתר של קלאונפיש. לא יודע אם זה... כן, הנה, זה נראה לי זה. כן. ואז אתה עושה download now. הנה, הוא כותב שזה גם למי שיש Windows 10, 8, 7, XP, ויסט או משהו. כל מיני כאלה. אתם פשוט עושים download, וזה פשוט יוריד לכם את הקלאונפיש. אבל הנה אתם רואים. עכשיו יורד. אני אעצור רגע כי יש פה קצת תקלות. אוקיי, אז חזרתי, זה טען. רגע, לא! טוב, חזרתי, טען, את זה נסגור. זה קלאונפיש פה ירד, אתם רואים. עכשיו... תקלות, כמו תמיד, חכו שנייה. אוקיי, אז חזרנו לצלם. יש לנו פה 2 מרוב הלחץ. נסגור אחד. אוקיי, אתם רואים, אז עושים נקסט. רגע, זה מקליט. כן, טוב. עושים נקסט. נסגור פה את זה. נקסט. נקסט. אוי, פאק. כן. לא, יש. אוקיי. עכשיו בעצם אמור להיות לכם את ה... למה אני לוחץ על זה? זהו, עכשיו בעצם אמור להיות לכם פה את התוכנה. אתם רואים על שולחן העבודה. ברגע שאתם לוחצים על התוכנה, אתם מקבלים כאילו הודעה בסקייפ. רגע. שנייה. טוב, אז חזרתי, אז כמו שאתם רואים, יש לנו עכשיו את התוכנה. אתם תראו, בגלל שלי כבר יש אותה, אתם תראו פה ככה כל זה, הודעה בכחול שכותב לכם, יש לכם כאילו, נו באמת, אני אוציא את זה. עכשיו בעצם יש לכם כאן הודעה, פה שכאילו אתם יכולים, כאילו יהיה לכם, אז בן אדם מצליח, יהיה לכם פה הודעה שכותב לכם, יש לכם עכשיו קלאונפיש, האם אתם רוצים ללמוד יותר עוד זה, תכנסו, אל תכנסו, כי אני אסביר לכם איך, זה סתם, עכשיו בואו נגיד שהקלאונפיש פתוח, כל פעם שאתם רוצים להשתמש, בשיחות נגיד, התקשרתם למישהו, יש לכם פה את הדבר הזה, אתם לוחצים על סמלים, ואז יש לכם פה, רגע, אני אסביר לכם יותר יפה. אני סוגר את סקייפ כאילו שנייה. יש לכם פה קלאונפיש סקייפ. אתם לוחצים לא מקש שמאלי, מקש ימני. ואז יש לכם פה כל מיני חרבושים, דברים, ספל צ'ק, טקסט טו ספל, כל מיני, יש פה בבילון, סטינגס, אני לא יודע מה זה בכלל. יש פה voice changer שזה הכי טוב, יש פה talk robot, יש פה phoned earth message, זה פה שולח הודעות בסקייפ לכל מיני, אבל זה בעצם מה שאנחנו עכשיו צריכים. אז תראו, אתם לוחצים כאן, ואז אתם תזים עם העכברת לפה, יש לכם פה עוד אחד voice, אז תראו, פה אתם נגיד עכשיו עושים קול רגיל שלכם, פה אתם לא יודע, פה זה עושה קול גלילי כזה כאילו, פה זה עושה רובוטיק וויס, פה זה עושה קול של גבר, קול של אישה נראה לי,
זה עושה נראה לי קול של בלון הליום כזה, זה עושה של תינוק, וזה עושה של או שדרן חדשות, או של איש חמוד כזה וקטן. הנה תראו, יש לכם פה, נפתח לכם את זה עכשיו. פה, אם אתם מגביהים, בוא נגיד ל4, אתם שדרן חדשות, אתם מגדילים ל8, אתם סוג של איש מצחיק כזה וחמוד. יש לכם פה כל מיני, אתם רואים, אתם יכולים להצחיק את האנשים. ואז נגיד עכשיו, אני רוצה להחזיר לקול הרגיל שלי, voice עוד פעם, ודיסבל. עכשיו אין לי שום קול. וזהו, זה בעצם כאילו... טוב, אז יאללה ביי.